באמת חידוש יפה פה, אמר הרב ניסן. וכשהוא מתחיל לדבר באגדה, אז הוא מוציא דברים מיוחדים, כן? לא פחות מההלכה, שיהיה בריא. באמת חידוש יפה מאוד, מאוד מעניין. טוב, בפרשה שלנו יש הרבה הרבה נושאים. נושאים שתופסים יותר את העין, נושאים יותר קטנים. יש גם דבר מעניין שאין אותו בשום פרשה, באמצע הפרשה, כן, יש את שני פסוקים, ויהי בנשא אהרן ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, ובנוכו יאמר שובה אדוני רבבות אלפי ישראל. אנחנו רואים שיש שם נונים הפוכות, והגמרא אומרת על הדבר הזה, הגמרא בשבת, דף קט"ו עמוד ב' אומרת שפרשה זו עשה לקדוש ברוך הוא סימניות מלמעלה ומלמטה לומר שאין זה מקומה, כן, שבאמת המקום של הפרשה הזאת היא לא אמור להיות שמה, כי כבר לפני כן אנחנו רואים, כן, את הנסיעות של אהרון, את החניות של אהרון, אז לכאורה היה צריך לכתוב את זה לפני כן. רק למה זה נכתב פה? אז אומר, לכן שם את זה כאן כדי להגיד שאין זה מקומה. ורבי אומר, לא מן השם הוא זה, זה לא הפשט שעשו את הנונים ההפוכות בגלל להגיד שאין זה מקומו, אלא מפני שספר חשוב הוא בפני עצמו. בא להגיד לך ששני הפסוקים האלה הם נחשבים ספר בפני עצמו. אנחנו יודעים שיש חמישה חומשי תורה, אומר לך, לא, תדע לך שבתוך ספר במדבר יש לך שלושה ספרים. ספר אחד, עד ויהי בנשא אהרן, ספר שני, שני הפסוקים האלה, ויהי בנשא אהרן ובנוכו יאמר, וספר שלישי זה מי ויהי עם כי מתעוננים עד סוף הספר. אומרת פה הגמרא, כמן אז להד, אמר רב שמואל בר נחמן, אמר רבי יונתן, חצבה עמודי השבעה, אלו שבעה ספרי תורה, כן? אז אומרת, נכון שאנחנו רגילים שיש חמישה חומשי תורה, אבל במדבר עצמו נחלק לשלושה ספרים, ואחד מהם, אלה שני הפסוקים האלה. רק אומרת הגמרא פה שיש עוד דעה, אומרת הגמרא שזה הולך לפי רבי, אבל מה ניתן לדפליג על ידי רבי? רשב"ג הוא, כן? רשב"ג חולק על רבי יהודה הנשיא ואומר, עתידה פרשה זו, שתעקר מכאן ותיכתב במקומה. כן, באמת, כשיהיו כל הפורעניות בטלות, אז, ולא אומר רש"י, ויצר יהיה בטל, אז יזיזו את הפרשה הזאת של ויהי בנשא אהרן, וישימו אותה במקומה. אז למה הכתבה כאן? כדי להפסיק בין פורענות שנייה, ראשונה לפורענות שנייה. כן, יש כאן שתי פורעניות, וכדי להפסיק ביניהם, שלא יהיו שתי פורעניות ברצף, לכן שם את הפסוק הזה, את שני הפסוקים האלה של ויהי בנשא אהרן ויאמר משה ויאמר בנוכו יאמר. אומרת הגמרא, טוב, פורענות השנייה שכתובה אחרי ויהי בנשא אהרן זה ויהי עם כי מתעוננים. זה אנחנו רואים, כתוב שם, ותבער בם אש השם, ותאכל בקצה המחנה, ויתפלל משה אל השם, ותשקע אש, טוב, זה אנחנו מבינים. אבל מה הפורענות הראשונה? אומרת הגמרא, פורענות ראשונה, ויסעו מהר השם, ואמר רבי חמא בר חנינא שסרו מאחרי השם, כן? ברגע שאמרו להם שהם צריכים לצאת, אז הם יצאו ככה במנוסה, במנוסה, אומרים חז"ל, כתינוק הבורח מבית הספר. אתם, יש לכם את הר סיני, הייתם שם שנה שלמה, אתם יכולים לספוג משם הרבה קדושה, לשבת, ללמוד את התורה בנחת, בלי לחשוב על לנסוע לכאן ולנסוע לכאן. היו לכם עד עכשיו מסעות, כן? כמו שאומרת התורה פה, שלפעמים היו נוסעים אחרי יום, לפעמים אחרי יומיים, לפעמים אחרי חודש. בני ישראל, כן, אחד מהדברים שהיה קשה במדבר, חוץ מהעניין הזה של המן ושל הבאר, שלא ידעו מה יאכלו ומה ישתו, כן? אבל
נתנו להם מה, נתנו להם באר, אז אולי בהתחלה הם דאגו, אבל כשהם ראו שזה קורה כל יום, אז הם היו קצת יותר רגועים. אבל הייתה להם גם את התחושה הזאת של, של חוסר הוודאות. הם לא יודעים כמה זמן הם אמורים להיות באותו מקום. יכול להיות שהם יהיו במקום הזה עכשיו, ומחר בבוקר יגידו להם להתקפל. עכשיו, אנחנו ראינו בפרשת במדבר, כן? שם מה היו עושים כשהיו צריכים לנסוע ממקום למקום. אז כתוב בפרק ד' שם, כתוב, הוא בא, עמוד מבניו לנסוע המחנה, והורידו את פרוכת המסך, וכיסו בה את ארון העדות, ונתנו עליו כסויו תחש, פרסו בגד ככלי לתכלת, שמו בדיו, על שולחן הפנים פרסו בגד תכלת. בקיצור, יש טקס שלם שקורה כשמפרקים את המשכן, ואחר כך טקס שלם כשמקימים אותו. יש גם דגלים שהולכים בהתחלה, ואחר כך הקהתים, ואחר כך השאר. בקיצור, סיפור שלם, סיפור לא קטן. מדובר פה על רבבות, רבבות של אנשים שהולכים במדבר. ולפעמים הם מגיעים לאיזה מקום, כן? הם גם לא יודעים כמה זמן הם הלכו. הם הולכים לפי הענן. הענן הולך, הם הולכים. הענן עוצר, עוצרים. טוב, הענן עוצר. עכשיו, מתחילים להתארגן. טוב, אנחנו נשב פה. כמה זמן? לא יודעים. אולי עד מחר, אולי עוד שבוע, אולי עוד חודש, אולי עוד שנה. לא יודעים. אז נכון שבסך הכל, בכל 40 שנה, בסך הכל יהיו 42 מסעות. ונכון שרש"י אומר בהמשך שב-38 שנה מתוך ה-40 היו בסך הכל רק 20 מסעות, אבל עדיין, ברגע שאין לאדם ודאות כמה זמן הוא נמצא באותו מקום, מתי הוא מגיע, מתי הוא זז, אם היו אומרים להם מראש, אתם תהיו פה חודש. טוב, בסדר, יודעים, חודש. אתם תהיו פה יומיים. טוב, יומיים. אבל הם לא יודעים כמה זמן הם הולכים ממקום למקום, לא יודעים לאיפה צריכים להגיע, כי רק הענן מראה להם את הדרך. הענן עוצר להם עוצרים, מתחילים לפרק את הכל, לסדר את הכל, להקים את המשכן, כל אחד בא, פורס את האוהל שלו, זה לא מלאכות קלות, ופתאום בבוקר הענן עולה. זהו, נמשיך עכשיו. מה, רק עכשיו הגענו, מה, ככה כמו שהוא אמר, זהו. עכשיו, להתחיל לפרק את הכל, ויש לך ילדים, ויש לך נשים, ויש לך פה, ויש לך שם, ויש לך צום, ויש לך בקר. תפרק את הכל, סדר את הכל, תכניס את הכל לתוך, לא יודע, ארגזים, לא יודע מה, ותתחיל עכשיו להמשיך בדרך. אתה הולך, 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 מגיע למקום אחר, טוב, שם שם את הדברים, אחרי שבוע אומרים לך, זהו, תמשיך הלאה. טוב, מה, עד שאני עוד לא התאוששתי מהמסע הקודם, כן, ככה. לפעמים אומרים, טוב, תשמע, אולי עוד שבוע אנחנו כבר נתארגן, אז בואו לא נפרק. הוא אומר, תנוחו. עד שמתחילים כבר להתרגל, כן, עובר איזה חודש, חודשיים, פתאום, נפרק עוד הפעם. אז היו פה גם חוסר ודאות, כן, זה כשאדם הוא, כן, זה נתאר לעצמנו אדם שהוא נגיד סוחר דירה, כן? סוחר דירה, יש לו חוזה, לשנה, לחצי שנה, לא יודע, כל אחד כמה שזה. לא יודע, שלפני זה, בעל הבית לא מזיז אותו. ואם מזיז אותו, צריך להודיע לו לפחות חודש, חודשיים לפני זה, ואם לא יודיע לו, צריך לשלם לו, ובלגן וזה. 38 שנה היו 20 מסעות, ככה אומר רש"י. 20 מסעות. לא זזו הרבה, אבל 20. אבל בתוך ה-38 שנה האלה, וגם בשנה הראשונה ובשנה האחרונה, לא כתוב כמה פרק זמן היה בין מסע למסע. יכול להיות שהיה, איך אומרת התורה, או יומיים, או חודש, או ימים. זאת אומרת, אין איזה פרק זמן קבוע. זה לא כמו שכירות של דירה, אתה יודע, שנה שלמה אני פה, זהו, אחר כך אני צריך או לחדש חוזה או לצאת. אלא אם כן, פתאום, אני יודע, בן אדם בא, מחתן בן, אומר לו, תשמע, אני צריך את הדירה, אז גם, הוא לא מחתן אותו מהיום למחר, הוא נותן לו 3 חודשים להתארגן, בסדר, אז הוא יודע, אז הוא גם מפצה אותו, יודע, מסתדר איתו וזה. ובן אדם יש לו איזו אחיזה, הוא יודע שיש לו איזה מקום יציב שהוא יושב עליו. אבל כאן בני ישראל היו כל הזמן במצב כזה של חוסר ודאות, הם לא יודעים. אנחנו היום נמצאים פה, מחר איפה נהיה? אולי נשאר פה, אולי לא. מחרתיים יכול להיות שנשאר פה, אולי עוד שבוע אני אלך, עוד שנה. אין איזה זמנים קבועים, זה לא בא כשאנחנו אומר, תראו,
במסע הראשון תהיו יומיים, במסע השני תהיו חודש, במסע השלישי תהיו שבועיים, במסע הרביעי תהיו חודשיים, וכן הלאה וכן הלאה. אין, הכל היה בלתי ידוע, הם לא ידעו מה התחנה הבאה, כן? זה לא שהיום יש לך, כן, באוטובוסים יש לך מפה של כל התחנות, התחנה הבאה כך וכך, התחנה הבאה כך וכך, אתה יודע איפה כדי לרדת, עדיף לרדת בתחנה הבאה, עדיף לרדת עוד שתי תחנות, מה יותר קרוב, מה יותר רחוק. לא יודעים כלום, לא יודעים כלום, אין לך זה. יש גם איזה תיקון כזה שקוראים אותו בערב פסח, תיקון של 42 מסעות. השם הכתוב, השם הכתוב, מה? כן, רק הם לא היו יודעים, עמוד ענן היה מראה להם, עמוד ענן לא היה מודיע מראש, התחנה הבאה, רפידים, התחנה הבאה, מדבר סיני, לא, ענן הולך, הם הולכים אחריו, איפה שהוא הולך הם הולכים, איפה שהוא עוצר הם עוצרים. אבל אף אחד לא הודיע להם מראש מה התחנה הבאה, כמה זמן הם נמצאים בתחנה הזאת, ולאיפה הם הולכים. נכון, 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 נכון. נכון. אז בתיקון של, בתיקון שקוראים בערב פסח, יש איזה תיקון כזה קטן שקוראים בערב פסח, תיקון של איזה דף שניים, יש שם סדר 42 מסעות. אז כתוב, פורטים שם כל ה-42 מסעות, יש שם אותיות של אנה בכוח, מי שיראה שם ראשי תיבות של אנה בכוח, ובסוף אומרים ברוך שם כולם חותו למען בעת, אז כתוב שם, לא ידעו אם יסעו לכאן או לכאן או לכאן, ופקיד מדברנה דלומתה שילכו לכאן. אחר כך הגיעו לכאן, לא ידעו אם ילכו לפה או לפה, ואמר ילכו לפה. ותסתכלו שם, תראו, יש כזה נוסח שלא בכל המסעות, יש מסעות שהם כאילו הלכו מפה לפה בלי להתלבט, יש מקומות שהם התלבטו, ללכת לפה או לפה. או לפה, היו לפעמים שלוש אופציות. אז זה אמר לך שרוכו, זכרתי החסד נאווייך, עבד כלותייך, לכתך הרי במדבר בארץ הזרועה. לא רק זה שהם יצאו מארץ מצרים בלי כמעט להכין שום דבר, כן? יצאו רק עם המצות וזהו. זה גם כן מסירות נפש עצומה. אבל ללכת 40 שנה במדבר, בחוסר ודאות, אתה לא יודע כמה זמן אתה תהיה במקום אחד, אתה לא יודע מתי תצא למקום הבא, אתה לא יודע מה המקום הבא, אתה לא יודע כמה זמן תשאר במקום הבא. בקיצור, אתה נמצא בחוסר ודאות של 40 שנה, זה לא דבר פשוט. אז עכשיו, אתם נמצאים בהר סיני, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם נמצאים בהר סיני, אתם נמצאים פה כמעט שנה, כן? היו בהר סיני במשך שנה. פחות 10 ימים, כן? כתוב בחודש השני, ב-20 בחודש, אז נעלה הענן מהמשכן ידעו. זאת אומרת, היו מראש חודש סיוון עד כף באייר. אז אתם, יש לכם שקט, אתם יושבים, לומדים תורה, הכל טוב ויפה, ואתם כאילו יוצאים ככה בריצה, כאילו, בוא, ברוך השם, סוף סוף גמרנו, אנחנו בוא נלך מפה. זה, אומרים, חז"ל, זה היה הפורענות הראשונה, שכביכול, היו ברחו מהר סיני כתינוק הבורח מבית הספר. אז מזה מה קרה? ברגע שעזבו את הר סיני, אז התחילו להתעונן ולהגיד למה אין לנו ככה ולמה אין לנו ככה ורוצים את זה ורוצים את זה ולמה הלכנו כל כך מהר דרך 3 ימים. ואז הקדוש ברוך הוא כעס ועשה, הבעיר את האש בקצה המחנה ואחר כך שקע אש. אבל אז אנחנו רואים שפרשת בעלותך יש בה דבר מיוחד שלמעשה, כן, לפחות לפי חלק מהדעות של חז"ל, יש כאן את הפרשה הזאת שמחלקת את ספר במדבר לשלושה חלקים והופכת את 5 חומשי תורה לשבעה ספרים ולא ל5. יש כאן עוד דין מיוחד שנלמד מהפרשה הזאת שאם נשארו בספר תורה 85 אותיות, כן? אז אפשר להציל אותו מפני הדלקה. ומה העניין של 85 אותיות? אומרת הגמרא, זה מניין האותיות שיש בפרשה הזאת של ויהי בנשא אהרון ויאמר משה. וכיוון שזה ספר בפני עצמו, אז לכן אומרת הגמרא, ברגע שספר תורה שבמשך הזמן התיישן, נפלו ממנו אותיות, כנראה שנכתב על הקלף משוח, ובמשך הזמן נפלו ממנו עוד ועוד אותיות, עד שנשארו בו 85 אותיות, ופתאום פרצה שריפה. האם נציל את הספר הזה, או לא נציל את הספר הזה? אז אם יש בו עדיין 85 אותיות, כמו פרשת ויהי בנשא אהרון, אז מצילים. אבל פחות מזה, כבר לא מצילים. טוב, זה רק ככה דבר אחד שיש בפרשה.
אנחנו רואים בתחילת הפרשה, כן, אחרי עניין המנורה, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, אומר לו, קח את הלוויים מתוך בני ישראל ותיארת אותם, כן, כיוון שהם אמורים להיות במקום הבכורות, במקום כלל ישראל, למעשה היו אמורים להיות כל כלל ישראל, להיות לעבוד במשכן, אבל בגלל חטא העגל, כן, אז כן, נתלה הגדולה מעם ישראל ומהבכורות וניתנה ללווים. אז אומר פה, אז זה עלי ימי חטאת, העבירו טעם על כל בשרה וחיפשו בקדם והתיארו. אז אומר פה רש"י, אז זה עלי ימי חטאת מפני טמאי מתים, העבירו טעם, כיוון שהיו כפרה על הבכורות, שעבדו עבודה זרה, ויקויה זה זבחי מתים, והמצורע קרוי מת, לכן נזקקם תגלחת כמצורעים. כן, זה אגב, זה המקום היחידי שאנחנו רואים חיוב להעביר טער, זאת אומרת, בצורה, כיוון שחטא, כן, אז אחרי שהוא ניטער צריך להעביר טער, אבל אלה הלוויים, גם הם לא חטאו, כן, מכיוון שהם באים לכפר על עם ישראל, אז הם באים תחתיהם, אז כביכול הם נושאים את העוונות שלהם עליהם, אז כביכול הם צריכים גם כן להעביר טער על עצמם, וזה אומרים שכשקורח העבירו עליו טער, אז הוא חוזר הביתה, וכולו היה קרח. אמר לו, אשתו, מה זה? מה עשו לך? אמר לה, זה הלך, עשה אותי ככה, עשה לי בושות, בלי שערות, בלי גבות, בלי זקן, בלי... עשה אותו כמו דלעת, כתוב. היה קרח כמו דלעת. הם גלחים אותם לגמרי, ככה. ראיתי מה אמנו, איזה אומר, חוץ מהפאות. אני לא יודע, הוא מביא את זה בשם רבן רובאי, אבל סך הכל רוב הגוף שלהם היה קרח לגמרי. ואז אומר, אחר כך לקחו פר במכר ומנחתו ועוד פר לחטאת, ואחר כך אומר, הקרבת את הלוויים לפני המועד והקהלת את כל עדת בני ישראל, והקרבת את הלוויים לפני המועד וסמכו בני ישראל את ידיהם על הלוויים, והניף אהרון את הלוויים תנופה לפני אדוני מאת בני ישראל, והיו לעבוד את עבודת אדוני, כן? אז הוא אומר פה שבני ישראל צריכים לסמוך את ידיהם על הלוויים, ואהרון צריך להניף אותם. כן? ואחר כך אומר, יקריבו את הקורבנות ויניפו אותם, ואז והבדלת את הלוויים מתוך בני ישראל והיו לי הלוויים, ואחר כך הם מתחילים לעבוד במשכן. אז אומרת התורה, ויעץ משה ואהרון לכל עדת בני ישראל ללוויים, ככל אשר ציווה אדוני את משה ללוויים, כן עשו להם בני ישראל, והתחטאו הלוויים ויחפשו בגדיהם, וינף אהרון אותם תנופה לפני אדוני, ויכפר עליהם אהרון לטהרם. ואחרי כן באו הלוויים לעבוד את עבודתם באוהל מועד, לפני אהרון ולפני בניו, כאשר ציווה אדוני את משה, הלוויים כן עשו להם. אז אנחנו רואים שהיה פה תהליך לא קטן שעברו הלוויים עד שהם יכלו לבוא ולעבוד את העבודה במשכן. אבל יש פה דבר אחד מעניין, שאהרון, כן, היה צריך להניף אותם, כן? אומר רש"י, ויעץ משה ואהרון, משה העמידם ואהרון הניפם, וישראל סמכו את ידיהם. עכשיו, נחשבן ונראה, כן, היו בסך הכל כל הסיפור הזה של הלווים, היה מספר, כן, די גדול. היה בסך הכל קרוב לעשרת אלפים איש, כן? קרוב לעשרת אלפים איש. פה אומר, בפרשת נשוא אומר, ויהיו פקודיהם 8,580, כן? כמעט 9,000 איש. לא נחשיב את ה-22,000 שמוזכרים בפרשת במדבר, כי אלה היו מגיל חודש. אבל מגיל 30 עד גיל 50 היו כמעט 9,000 איש. עכשיו, בוא נעשה חשבון. היום כולו 12 שעות. ב-12 שעות, כל שעה יש לנו 60 דקות, כל דקה 60 שניות, כן? 60 שניות בדקה, נכפיל את זה כפול 60, יצא 3,600 שניות. תכפיל את זה ב-12 שעות של היום, יצא לך בערך 43,000 שניות. יש לך כמעט 9,000 איש, יוצא לך שבמשך 4 שניות
היו צריכים להניף את הלוי. מוליך ומביא, מעלה ומוריד, כן? ואהרון לא היה צעיר, אהרון היה בגיל 83. זה, קודם כל, להרים כל כך הרבה לווים, תרים בן אדם אחד, כן? אדם רגיל, ירים אדם אחד, יוליך אותו, יביא אותו, יעלה אותו ויוריד אותו, כבר זה קשה. לא אחד כזה, כמעט 9,000 כאלה, לא מדובר על בן אדם צעיר, מדובר על בן אדם בגיל 83. בגיל 83 זה בקושי, בקושי אנשים נשארים בבתי אבות בגיל כזה, כן? לא אומר, יש היום ברוך השם אנשים גם בגיל 90, אבל תפקד, והיה לו כוח להרים, ולא התעייף, ומאיפה הוא היה כל כך הרבה זמן לכל כך הרבה לוויים, כן? תחשוב, 4 שניות כל לוי, לפחות, כן? שנייה להוליך, שנייה להביא, שנייה לעלות, שנייה להוריד, בלי הפסקה, סרט נע. כן? זה צריך להבין, איך הצליח לעשות כזה דבר? גם מבחינה פיזית, גם מבחינת הזמן. איך הצליח להכניס כל כך הרבה לוויים בכל כך מעט זמן? אנחנו רואים שזאת לא, כן, לא דוגמה יחידה שיש לנו כזה צוות של זמן. יש עוד דוגמאות כאלה, כן? המשנה אומרת במסכת פסחים, כן? לגבי קורבן פסח. הפסח היה נשחט, אומרת המשנה, בשלוש כיתות, כן? אומרת המשנה בפרק ה' בפסחים, הפסח נשחט בשלוש כיתות, שנאמר, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל, קהל ועדה וישראל, נכנסה כת הראשונה, נתמלאת העזרה, נעלו דלתות העזרה. תקעו, הריעו ותקעו, פה המשנה מספרת שהכהנים היו עומדים בשורות שורות, שורה אחת הייתה בזכים של כסף כולה, השורה שנייה כולה בזכים של זהב, כדי שיהיה יפה, שלא יהיה חלק וחלק. סליחה? הכהנים עמדו בעזרת כהנים, הישראל עמדו בעזרת ישראל, כל אחד במקום שלו, בטריטוריה שלו. אומרת המשנה, כן, שחט ישראל וקיבל הכהן, נותנו לחברו וחברו לחברו, מקבל את המלא מחזיר את הרקן, אז אנחנו הקראנו פה אז את שבט יהודה, שאומר שהבזיחים, כן, האדם היה עף מהבזיח האחד לבזיח השני כמו חץ, ולא היה נשפח. שום דבר מהאדם החוצה. לא היה נשפח מהאדם שום דבר חוצה, כן? היו שופכים, היו מעבירים את הדם מבזיך לבזיך, והאדם היה אף כמו חץ ולא היה נשפח. היו מתאמנים על זה 30 יום לפני החג. ואומרת המשנה שבסוף הכהן שהיה קרוב אצל המזבח זורקו זריקה אחת על גבי היסוד, כן? כתוב, אנחנו קוראים כל יום באיזה מקומן. ודמן טעום, מתנה אחת, ובלבד שתיתן כן כדי יסוד. יפה. אבל לא משנה גם איזה, לא כתוב דרומי, מערבי, היה יסוד בצד דרום, בצד מערב ובצד צפון. במזרח היה רק קמה אחת, וגם בדרום היה רק קמה אחת, אבל כל הצפון, כל המערב, היה שם יסוד, ולא היה אכפת איפה שיהיה, רק שיזרוק. אומרת המשנה, יצאה כת ראשונה, ונכנסה כת שנייה. יצאתה שנייה נכנסה שלישית, כמעשה ראשונה כך מעשה השנייה והשלישית, ואומרת המשנה, קראו את ההלל, היו קוראים את ההלל בזמן שהיו שוחטים את הפסחים, אם גמרו, שנו, אם הספיקו לגמור פעם אחת את ההלל, ועדיין לא גמרו לשחוט את כל הפסחים, אז היו חוזרים על ההלל פעם שנייה, ואם שנו, אם היה מספיק פעם שנייה, עדיין ועדיין לא גמרו, שילשו, אף על פי שלא שילשו מימיהם. זאת אומרת, בשתי פעמים של קריאת ההלל, היו צריכים. ורבי יהודה אומר, מימיהם של כת שלישית לא הגיעו לאהבתי כי ישמע השם, מפני שעמם מועטים, אפילו לא היו מגיעים אפילו לפעם הראשונה, כן? לאהבתי כי ישמע השם, זה בערך חצי ההלל. עכשיו, כן. הכת שלישית לא הגיעו לאהבת השם. אם היו מגיעים לאהבת השם, לא הגיעו לאהבתי את השם. יפה, היו עצננים, מה? היו עצלנים, הגיעו זה. עכשיו אנחנו נראה, טוב, כמה זמן היה אפשר לשחוט את התמיד? כמה שעות היה אפשר לשחוט את התמיד? אז בתחילת הפרק כתוב, תמיד נשחט ב8 ומחצה וקרב ב9 ומחצה, בערבי פסחים נשחט ב7 ומחצה וקרב ב8 ומחצה, כי אחריו יש את קורבן הפסח. התמיד של בין הערביים זה הקורבן האחרון ביום,
וקורבן הפסח כבר שייך ללילה. וכתוב גם בין הערביים, אז אתה לא יכול להקדים אותו יותר מדי. חל ערב פסח להיות בערב שבת, אז נשחט תמיד בשש ומחצה וקרב בשבע ומחצה, והפסח אחריו. אבל בסך הכל, כמה זמן היה אפשר לשחוט את הפסח? כן? הכי הרבה? הכי הרבה כמה? שעתיים וחצי, לא יותר. מה? אז אנחנו רואים שבזמן כל כך קצר, כן, הספיקו לשחוט את כל, את כל הפסחים. עכשיו יבוא האדם ויגיד, בטח היו מעט פסחים. אז ידוע שהגמרא אומרת שבזמן אגריפס, כן, נתאבה לספור את בני ישראל. אמרו לו, כתוב, לא יהיה בהם נגף, אי אפשר לספור, זה... אתה נותן מידה לעם ישראל, מה? אמרתו, מה נעשה? אמרו לו, כשכולם מגיעים לפה לארץ ישראל להקריב את קורבן הפסח, קח כליה מכל קורבן, ולפי זה יהיה לך עומד, לדעת בערך כמה יש בבני ישראל. אומר, לקח כליה מכל פסח, במצוות המלך אמרו, שכל אחד צריך להפריש כליה אחת למלך. טוב, מה יגיד? זה אי אפשר, טוב. נתנו כליה למלך, יפה. ואז לקחו את כל הכליות, הביאו למלך, הוא אומר, היה בהם כפליים, כי יוצאי מצרים. היו 1,200,000 כליות. אומרת הגמרא, מה? יכול להיות, בסדר. בקיצור, צריך לאכול את זה, כן, מה? את הכליות לא מקטינים, את הכליות מקטינים? לא. החלב אפשר על הכליות מקטינים, את הכליות בעצמם לא צריך להקטין. אני חושב שאת הכליות... לא יודע, בסדר, אולי, אולי יספו, יראו לו ויחזירו, אולי, יכול להיות. לא יודע. בקיצור, טוב, אפשר להותיר גם, אפשר. אפשר להותיר, לא נותר הרבה יסוד. טוב, בסדר, אני... אני לא יודע, לא יכול להתמודד עם כל השאלות הטכניות, אבל אני רק אומר מה שהגמרא אומרת. זה מוסכם, אני רק אומר את מה שכתוב בגמרא, אני לא מוסיף משהו מעצמי. אם הייתי נותן פרשנות, תגידו, טוב, אתה נותן פרשנות מעצמך, מאיפה הבאת את הפרשנות? אני לא אכנס לפרשנויות. על כל פנים זו וראו כפליים כי יוצא מצרים, אומרת הגמרא, ואין לך פסח שלא נמנו עליו לפחות 10. אז אם אתה מדבר על 1,200,000, תכפיל אותו ב10, יוצא לך 12,000,000. אומרת הגמרא, ותוריד את הזקנים ואת החולים שלא יכולים לאכול כזית, ותוריד את הקטנים, ותוריד את כל מי שטמא בדרך רחוקה, יש לך עוד כמה... בקיצור, אז זאת אומרת שהיו, כן, לפחות, כן, אומרים לך, היה 1,200,000 פסחים. טוב, איך אתה מכניס 1,200,000 פסחים בתוך פרק זמן כזה קצר? זה, אתה מדבר על שעתיים וחצי. תשחט כמו מכונה, כן? נכון, כן, נכון, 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 ודאי. עכשיו בואו נראה כמה היה השטח של העזרה, כן? אנחנו אומרים... עכשיו רגע, אנחנו עוד לא... כן, עכשיו עוד לא גמרנו, אנחנו רק בהתחלה, וזו רק ההתחלה. עכשיו בואו נראה כמה היה השטח של העזרה. אנחנו אומרים, נכנסו לעזרה, אז כתוב, ננעלו דלתות העזרה. אז אומרת המשנה, במסכת מידות, כן? עזרת ישראל הייתה אורך 135 על רוחב 11. זהו. 135 אמה, זאת אומרת 62.5 מטר, על רוחב 5 מטר. כמה זה? 60 כפול 5, 300 מטר מרובע. כמה אנשים אתה יכול להכניס ב-300 מטר מרובע? כמה? כמה? עכשיו כתוב במשנה במסכת אבות, כן, שאחד מהניסים שהיה, שהיו עומדים צפופים, מה זה צפופים? אומרים חז"ל, היו צפים, צפים באוויר, צפוף, מה זה צפוף? היו צפים. כבר לא היו עומדים על הרצפה, הוא רוצה להרגיש קרקע יציבה, הוא עומד באוויר. היה צפוף. אבל כשהיו משתחווים בשביל הווידוי, היו מרחק של 400 מאחד לשני, שלא ישמעו כל אחד את הווידוי של חברו. אגב, על זה אומרים, כשאדם הוא היה בגדר עומד, מרגיש את עצמו שהוא שווה משהו, אז הוא צפוף. אבל ברגע שהוא משתחווה, הוא מרגיש שאין לי שום דבר, אז נהיה רווח. טוב, אבל בסך הכל האורך והרוחב של העזרה הייתה
135 אמה על רוחב 11. מה זה? זה כלום. זה כלום. וכן, אומרת המשנה, עזרת כהנים הייתה אורך 135 על רוחב 11. יופי. עכשיו, בסוכות, כן, היה את עזרת נשים שהיו עושים שם שמחה ואת השואבה, כן. אז היה 135 על 135, אבל גם היו שם בצדדים לשכות, כן? כל לשכה גנבה 10 עמות על 10 עמות, אז כבר נשאר בקושי, נשאר שם בקושי שטח, אולי 80, 40 מטר, 40 מטר, מה שנשאר. אתה מכניס בזה כל כך הרבה אנשים. המשנה אומרת גם כן שהיו אחרי שנות השמיטה היה את העניין של הקל, כן? הקל. אז מתי היו עושים את הקל? את הקל היו עושים ביום הראשון של חול המועד של סוכות, כן? והיו עושים שם הבימה של העץ בשביל הכהן, בשביל המלך, של המלך, שהמלך הוא יכול לשבת. הכהן הגדול כתוב שהיה עומד, כשהיה קורא בספר תורה וביום כיפור, המלך היה יושב. אז אומרת הגמרא, טוב, למה לא עשו את הקהל ב... למה העמידו את הבמה של העץ ביום השני, למה לא יעמידו אותה ביום הראשון? אומרת הגמרא, כי ביום הראשון יהיה צפוף. הבמה של העץ תפריע. יש הרבה אנשים שבאים לבית המקדש, אל תצופף אותם עם עוד בימה של עץ. אתה לא מביא בימה של עץ בגודל של רבע מטר על רבע מטר. אתה לא מביא לו כיסא כזה, אתה מביא לו במה במה. נראה לי שקצת יותר, נראה לי שקצת יותר, אבל... בקיצור, הדבר הזה היה תופס שטח, אז לכן אמרו, לא, אל תעשה את זה לא בערב החג ולא בחג, תעשה את זה במוצאי החג. תעשה במוצאי החג, שאיך אומרים, גם ככה יהיה בלגן באותו יום. ועכשיו, ביום רגיל, כן, אז מה כתוב? שמי צריך לבוא? רק הגברים, נכון? בחג המצות, נכון? יראה כל זכורך. והקהל כתוב, הקהל את העם, האנשים, והנשים, והטף. וואי, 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 מה היה הולך שם? תחשבו, זה... אם בחג באופן רגיל היה רק האנשים והיה ככה צפוף, ככה מלא, עכשיו שיש לך את הקהל, כן? אז אתה מוסיף את העזרת נשים, בסדר. הוספת העזרת נשים. אבל גם כן, הנשים לא היו עומדות עם הגברים, הנשים היו עומדות למעלה, הייתה גזוסתרה, ולמטה היו הגברים. כן, יפה. אז אתה מביא גברים, אתה מביא נשים, אתה מביא טף, נהיה שם ים של אנשים, ים של אנשים. איך כל הדבר הזה היה נכנס, כן? פלא עצום. וגם אומר פה, כן, אומר, והיא קלטה את ה... ואת כל... אחד אמר, צערי, כן, שיאלין, כן, שיאלין. אבל, בסדר, עכשיו, אז שואל, עכשיו שואל עוד שאלה, שואל, אתה אומר פה, והיא קרבתה את הלוויים לפני אוהל מועד והיא קלטה את כל עדת בני ישראל. טוב, כמה היה הפתח של אוהל מועד? כמה היה? כל אוהל מועד כולו כמה היה? 10 עמות על 30, נכון? בין הבדים איך יכניסו? בין הבדים של מה? של אהרון? לפני שאהרון הכניסו אותו, כן. אז כמה שם השטח יש שם? 10 עמות בערך. כלום. אתה מכניס שם את כל עם ישראל. עם ישראל מונה מיליונים של אנשים. איך נכנס הכל? אז כמו שאומר פה הרב, זה נס, כן, זה נס, אבל מה, צריך להבין את הנס הזה, איך זה עובד. אז צריך לומר שאנחנו חיים תמיד במסגרת של גשמיות. במסגרת של גשמיות יש לנו הגבלה. יש לנו הגבלה של זמן, יש לנו הגבלה של מקום, יש לנו הגבלה של חיים, יש לנו הגבלה לכמה אנחנו יכולים לאכול, כמה יכולים לשתות, כמה יכולים ליהנות, כמה יכולים לישון. אדם לא, מכל דבר הוא מוגבל, כן? אדם לא יכול לאכול כל הזמן, לשתות כל הזמן, לישון כל הזמן, או להיות ער כל הזמן, או ללכת כל הזמן, או לעשות כל דבר כל הזמן. יש לו גם זמן, יש יום, יש לילה, יש לו זמן של שחרית, זמן של מנחה, זמן של ערבית, כן? יש לנו ביום כיפור, זה זמן של נעילה, אנשים עומדים על החזן, תגמור את זה, תתחיל את הנעילה בזמן, תגמור אותה בזמן, תגיע לברכת כהנים. הכל זה זמן, הכל זה... נמצאים במצב של גופני, יש גם את העניין של עבר, הווה, עתיד. מה שהיה, מה שעכשיו, מה שיהיה. אבל כשיש את העניין הזה של המשכן או בית המקדש, כן? אז זה רוחניות. רוחניות זה דבר שהוא למעלה מהזמן, למעלה מהשכל, למעלה מהגבולות של הטבע, כן? הרוחניות היא כבר לא תופסת את המקום של הטבע. זה לא, הטבע כבר לא תופסת את המקום. הרוחניות זה משהו אחר לגמרי.
אז אהרון יכול להרים כמעט 9,000 לוויים תוך 12 שעות, ויש לך שטח של 135 אמה על 11, ואתה יכול להכניס שם את כל עם ישראל, והכהנים יכולים לשחוט את כל הפסחים, 1,200,000 פסחים תוך שעתיים וחצי, ולגמור את ההלל תוך פעמיים לשחוט את הכל, והקדש השלישית אפילו לא מגיעה לאהבתי כי ישמע השם, ויש מקום לכולם בפתח הזה של אוהל מועד. כי שם יש רוחניות, וברגע שיש רוחניות, זה עולם אחר. אנחנו לא מבינים את זה, כי אנחנו חיים במציאות של בשר. במציאות של בשר אנחנו יודעים, יש עבר, יש הווה, יש עתיד, יש יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, אני עשיתי ככה, עכשיו אני עושה ככה, אחר כך אני לא יודע מה אני אעשה, אולי אני אעשה ככה, אולי אני אעשה ככה, אני אוכל ככה, כמה יהיה לי מקום לאכול, מה אני אוכל, מה אני לא אוכל, כמה אני אשן, כמה אני לא אשן, איפה אני אלך, מה אני אעשה, יש לי זמן, האוטובוס הגיע, לא הגיע, איחר, יש פקק, פה, שמה, כן? אנשים רוצים להגיע לאיזה מקום, פתאום יש איזה הפגנה, צריכים עכשיו לחזור אחורה, לקחת איזה משהו אחר, איזה טרמפ או מונית או ללכת ברגל. לא מסתדרים הדברים, כי אנחנו נמצאים במציאות של העולם הזה. העולם הזה גשמי, אז יש הגבלה. לעולם יש גבול, לחיים יש גבול, לתאוות יש גבול, להנאות יש גבול, לאוכל, לשתייה, לשינה, לכל דבר יש גבול. ברגע שאנחנו מדברים על רוחניות, והפלא היותר גדול זה שהקדוש ברוך הוא צמצם את השכינה שלו למקום כזה קטן, כן? הם אומרים, אין השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך. אנחנו נחשוב על זה שהקדוש ברוך הוא צמצם כביכול את השכינה שלו לשטח הקטן הזה של 30 אמות על 10 אמות, או בבית המקדש, שם הכתוב שההיכל היה כל החלק של זה היה 100 אמה על 100 אמה. איך הארון הזה? שוב, כי זה רוחני, כי זה רוחני, ברגע שזה רוחני... אבל זה דבר קשני הארון. כן, אבל זה, אנחנו רואים אותו, כן. הקדוש ברוך הוא נותן לנו לראות אותו, אבל זה רוחניות. הארון נושא את נושאיו, מקום הארון אינו מן המניין. אנחנו לומדים תורה, אנחנו רואים אנשים ששקועים ברוחניות, כן? אין להם את המושג הזה של זמן. אין להם את המושג של זמן. אתה בא אליו ואומר לו, הלו, תאכל, הלו, תישן. הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו, אתה בכלל... לא, הוא לא נמצא איתך, הוא לא נמצא איתך. אתמול סיפר פה רב עמי, שיהיה בריא, רב עמי מדבר פה כל יום כמעט בין מנחה לערבית. מי שזוכה לשמוע את השיחות שלו, זכות גדולה מאוד, זה אשרי ואשר חלקו. סיפר אתמול על הרב מאיר חדש, הוא אומר, היו באים אליו תלמידים לבית, הוא היה גר בישיבה, הייתה לו דירה בתוך הישיבה. היו באים אליו בשביל לדבר איתו על איזה משהו, הוא יושב לומד, הוא אומר, הרב, לא, זה, אתם מפחדים, מה, יגעו בו, יגידו לו, הלו, אתם מדברים, יכולים לכם לעשות איתו. יכולים לעמוד שם 3 שעות, 4 שעות. היו הולכים לרבנית, הייתה מבינה שזה דבר חשוב, מה הייתה עושה? הייתה מוציאה לו את הספר. ופתאום הוא לומד, פתאום ראי הספר הולך לו, מה קרה, מה? כאילו, הנחקת אותו לעולם הזה, הוא היה נמצא ב... באטמוספירה אחרת, אתה עקרת אותו מהמקום שהוא היה בו והנחת אותו למה זה, כן, מה קרה וזה? הם רוצים פה הרב להגיד לך משהו, כן, מה אתם רוצים? הוא אומר, היה נכנס למונית, היה נוסע פעם בשבוע מעטרת ישראל לחברון לתת שיחה. היה נכנס למונית, אומר לנהג, שלום, שלומך, פה, שם, זה, נכנס, מתנתק. הנהג אומר לו, הרב, חגורה. הרב, חגורה. אין לי מי לדבר. עד שהתלמידים היו אומרים, הרב, צריך לשים חגורה, היו באים, שמים אותו חגורה, וזה, מה? חגורה, סליחה. קיצור, לא היה נמצא פה, היה נמצא במקומות אחרים לגמרי. הרב עובדיה, היה כמה פעמים, הרב עובדיה עליו השלום, כמה פעמים היו באים אליו בבוקר, כן? הם באים אליו בבוקר, אומרים, טוב, תגיד, למה אתה בא באמצע הלילה? תגיד לי, מה, אתה לא... מה אתה בא באמצע הלילה, בן אדם? מה צריך להיות? הרב מכילה, 7 בבוקר. מה 7 בבוקר? 7 בבוקר. מה, אתה לא שמת לב שהזמן עובר? שכחתי לישון. שכחתי לישון. עזבו אותו, אני יודע מה, ב-12 בלילה, ב-1 בלילה, היה רב שיטרית אומר, שהיה תמיד בערך ב-2 בלילה, עוזב אותו, היה אומר, ב-2 מעופף. חוזרים אליו, לפעמים, לא תמיד, אבל לפעמים היו... שקוע באיזה סוגיה, משהו זה. הוא אומר, טוב, תגיד, למה אתה בא באמצע הלילה? הוא אומר, איזה לילה?
כמו שאומרים, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. הוא לא נמצא פה, הוא לא נמצא פה. הוא בעולם הזה, הוא מוצב ארצה, הוא שהוא מגיע השמיים. מה, אם הוא שותה עמידן במקום הרב? יפה. מה אנחנו רואים מזה? אנחנו רואים מזה שאנחנו נמצאים במציאות של גשמיות, אז אנחנו, יש לנו את הגבולות של הזמן, יש לנו את הגבולות של הצרכים, יש לנו את הגבולות של כל מיני דברים שמגבילים אותנו. אבל מי שנמצא במקום של רוחניות, הוא למעלה מהזמן. אנחנו אומרים אצל הקדוש ברוך הוא, אין עבר הווה ועתיד. הקדוש ברוך הוא אומרים, יודע כל מה שיהיה. מה זה יודע כל מה שיהיה? כי אנחנו נמצאים במציאות של זמן, יש לנו עבר, יש לנו הווה, יש לנו עתיד. אצל הקדוש ברוך הוא, הכל אצלו בו זמנית, העבר, ההווה והעתיד, אצלו הכל נמצא באותו זמן. אז אין אצלו עבר, הווה ועתיד. אז לכן הוא יודע את כל מה שיהיה. לא בגלל שכאילו הוא אומר לנו מה לעשות, לא, הידיעה שלו נובעת מזה שאין לו מושג של עבר, הווה ועתיד, אלא הכל אצלו נחשב אותו זמן. אנחנו יכולים לראות שאדם שהוא חולם חלום, כן? הוא יכול לחלום על תקופה של 30 שנה, הוא יכול לחלום עליה בחצי דקה, כן? הוא יכול לחלום עליה בחצי דקה, למה? כי ברגע שהוא חולם, אז הוא לא נמצא בעולם הזה, הוא נמצא בעולם אחר, הוא נמצא בעולם אחר, אז הוא למעלה מהזמן. אז הוא יכול לחשוב, לחלום שהוא הלך לפה והלך לשם והתחתן והקים בית ונולדו לו ילדים ופה ושם וזה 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 ופתאום ויקץ והנה חלום. והוא אומר, רגע, מה, באיזה, איפה אני נמצא? באיזה גיל אני? מה קרה איתי? איפה האישה? איפה הילדים? הוא אומר, לא, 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 היו לו אישה, לא ילדים, הכל בסדר, אתה בגיל כזה, אתה במקום כזה, אתה במיטה, עכשיו התעוררת מהשינה. זה אומר כמה אנחנו יכולים להבין כמה העניין הזה של של הרוחניות הוא הפוך מהגשמיות, שהרוחניות היא לא מתוחמת לזמן ולא למקום, ולכן אתה יכול לראות שכל עם ישראל עמדו בפתח אוהל מועד, וזה אחד מהמקומות שהחזיק מועט המרובה, ואין שום בעיה. ואתה רואה שאנשים יכולים להיכנס באלפים וברבבות לתוך העזרה, וזה מספיק לכולם, אפילו שהממדים הפיזיים של העזרה היו מאוד מאוד קטנים. ואתה רואה שיש לך כל כך הרבה פסחים ושוחטים אותם בזמן כל כך קצר, ואתה רואה שאהרון מניף, כן, כמעט 9,000 לוויים תוך 40,000 שניות, מוליך, מביא, מעלה ומוריד, והוא בגיל מבוגר והכל. זה מלמד אותנו שהרוחניות היא למעלה מהזמן, זה משהו אחר לגמרי, זה לא נתפס בכלל במושגים שלנו, וכל מה שנראה לנו בעיניים שלנו בלתי אפשרי במצב כזה של גשמיות, במצב של רוחניות, כן, שיורדים כל המסכים הגשמיים, יורדים כל ההגבלות, אז באמת אפשר להגיע לדברים שהם לא נתפסים בשכל. זה לגבי העניין הזה של הענפה של הלוויים. יש עוד נקודה שיש בפרשה הזאת, נקודה שלא חשבתי להתמקד עליה, אבל נזכיר גם אותה. מוזכר כאן בפרשה את קורבן הפסח שבני ישראל עשו אותו, וכמו שרש"י אומר, זה היה הפסח היחידי שבני ישראל עשו במדבר. הפסח הראשון עשו ביציאת מצרים, ואחר כך עשו את הפסח הזה בשנה השנייה, ומכאן והלאה לא עשו קורבן פסח עד שנכנסו לארץ ישראל, כיוון שהיו ערלים ולא הייתה רוח צפונית, ואם לא היו מלאים אותם לא הייתה רוח צפונית שתרפא את המילה, ולכן לא מלו, ואם לא מלו אז לכן גם לא עשו פסח. על כל פנים, אז אומר פה משה לבני ישראל שיעשו את קורבן פסח, הם עושים אותו בזמנו כמו שצריך, ככל חוקותיו, ככל משפטיו, הכל טוב ויפה. ואנחנו רואים דבר פלא, אנחנו רואים שהיו אנשים שהיו טמאים לנפש אדם ולא יכלו לעשות את הפסח ביום ההוא, כן? לא יכלו לעשות את הפסח ביום ההוא. למה? כיוון שהיו טמאים. תמי מת, לא יכול לעשות קורבן פסח. ואז הם באים למשה ולאהרון ואומרים לו, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע לבלתי להקריב את קורבן השם במועדו בתוך בני ישראל? למה? מה יהיה איתנו? מה, הלך עלינו? מה? איך אפשר כזה דבר? אז נכון, אנוס רחמנא פטרי, כן? אין להם עניין של כרת בגלל שהם לא יכולים להקריב קורבן פסח, כן? ומישהו ערל או מישהו טמא לנפש, אז הוא לא יכול להקריב קורבן פסח. זה לא אדם שכן יכול להקריב ולא יקריב, אדם שיכול להקריב ולא יקריב אז חייב כרת, אבל אדם שלא יכול להקריב מהסיבות האלה אז אין לו עוון, כן? אנוס רחמנא פטרי.
אבל אומרים, איך אנחנו לא נקריב קורבן פסח? מה יהיה? הם לא ידעו שזה יהיה קורבן הפסח היחידי שלהם כל ה-40 שנה, אבל הם אומרים, מה, איך אנחנו לא נקריב קורבן פסח? בא משה ואומר, עמדו ושמיעה מה יצווה אדוני לכם. אני לא יודע מה לעשות, אני צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא. כי באמת בתורה לא כתוב שיש תיקון למי שהיה טמא נפש. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, דבר אל בני ישראל אמור, איש איש כי יהיה טמא לנפש או בדרך רחוקה לכם או לבדלותיכם, עשה פסח לאדוני, ובחודש השני ו-14 ימים ארבעים יעשו אותו, המצות אומרים יאכלו וכו'. אומר שיש תקנה, יש תקנה פסח שני. יש פה שני דברים שצריך להבין. קודם כל, למה יש רק פסח שני ואין סוכות שני או שבועות שני או ראש השנה שני או יום כיפור שני? אנחנו לא רואים שיש במועדים אחרים מועד ב', כן? אנחנו יודעים שיש במבחנים שעושים בכל מיני מקומות, יש מועד א', יש מועד ב'. מי שלא הספיק לעשות במועד הראשון או שעשה ולא עבר, אומרים לו תעשה מועד ב', אולי גם צריך לשלם איזה משהו, תלוי איפה הוא נמצא ומה רוצים ממנו, ויש מועד ב'. אבל החג היחידי בתורה שאנחנו רואים שיש לו תשלומים, זה פסח, פסח שני. אין שבועות שני, אין סוכות שני, אין ראש שנה שני, אין כיפור שני. מה זה, איך זה, למה זה? למה אין באחרים כזה דבר? שאלה שנייה גם כן, משה אומר לקדוש ברוך הוא, אומר, עמדו ושמיעה מה יצווה השם לכם. טוב, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא. כי אצלו בתורה לכאורה, לא מוזכר העניין של פסח שני. אז שואלים, מאיפה יצא הפסח השני הזה? אם התורה, כן, אומרת שיש רק פסח אחד, אז יש רק פסח אחד. עכשיו, אם מההתחלה היו שני פסחים, אז היה צריך לכתוב את זה בתורה. אם לא כתוב את זה בתורה, אז אין שני פסחים. אז איך פתאום נוצר פסח שני פה? מאיפה הגיע הפסח השני הזה? היה דיו מיותר? מה, הקדוש ברוך הוא פתאום מתחרט? מה, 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 מה הולך פה? מעיקר המייקה סבר, ולבסוף מייקה סבר. אם מתחילה הייתה אפשרות למועד א' ומועד ב', שיכתבו את הכל בתורה. אם אין אפשרות למועד ב', אז מה, בגלל שהם רוצים מועד ב', אז יתנו להם מועד ב'? אז ראיתי הסבר יפה. נכון, נכון, ומה? יפה, אז זהו, זה ההתחלה של התירוץ, נכון. בני ישראל, ראו שבני ישראל רוצים, יפה מאוד. הרצון הזה, כן, גרם שיהיה פסח שני, אבל למה באמת, למה באמת נהיה פסח שני? אז מסבירים את זה ככה, כתוב ששאלו לחוכמה, שאלו לחוכמה, אדם שחטא, מה יעשה? אמרה החוכמה, הנפש החוטאת, היא תמות. שאלו לנבואה, מה יעשה אדם שחטא? אמרה, חטאים תרדוף רעה, יהיה להם איסורים. שאלו את התורה, מה יעשה האדם שחטא? אמרה, יביא קורבן ויתכפר לו. שאלו את הקדוש ברוך הוא, אמרו לו, אדם שחטא, מה יעשה? אמר, יעשה תשובה ויתכפר לו. זאת אומרת, שכשאתה רואה את התורה, אתה רואה את החוכמה, את הנבואה, אתה שואל, מה עושה אדם שחטא? אדם חטא, פגם, מה יעשה? איך יתקן את הפגם? באה החוכמה אומרת, שברת, תשלם. הנפש החוטאת, היא תמות. אין מה לעשות. באה הנבואה אומרת, אפשר לא למות, אפשר שיהיה איסורים. איסורים ככה יעשו לו רע, זה לפעמים יותר גרוע ממוות. איסורים, מסתדר. טוב. התורה אומרת, טוב, כתוב בתורה, אדם שחוטא יביא קורבן חטאת, יביא קורבן אשם, יביא קורבן כזה, יביא קורבן כזה, יתכפר. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אומר, יעשה תשובה ויתכפר לו. לא צריך את כל המסלול הזה הקשה של המוות ושל היצורים ושל הקורבן. יעשה תשובה, יגיד, חרטה על העבר, וידוי, קבלה לעתיד, סודר. למה שאומרים, תשובה נבראה לפני שנבראה לפני בריאת העולם, למה? כי העולם הוא כבר נכנס לגבולות, העולם נכנס כבר לגבולות, יש לך דין, יש לך ככה, יש לך ככה, אבל התשובה נבראה לפני בריאת העולם, לפני התורה, לפני הכל, כן? זה אומר שכאילו הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אתה באמת מכל הלב מתחרט? יש לך תשובה. והתשובה, תסדר את הכל כאילו לא קרה כלום. אז לכן אומר, ברגע שהם רצו, כן?
הם לא באו להגיד, מה, למה אנחנו בזה? היה להם כאב. מה, אנחנו עכשיו תמימים מתים, מה, עכשיו לא נעשה פסח? מה יהיה איתנו, מה? כולם יעשו ואנחנו לא נעשה? נכון, בסדר, נכון, אנחנו פטורים והכל. אנחנו רוצים, כל כך רוצים. רוצים. תעשה משהו בשבילנו. הסדר, בתורה אין לך פסח ראשון, פסח שני, למה? כי התורה היא... מה שכתוב, כתוב, זהו, נקודה. שואלים אותה, מה יעשה אדם שחטא? יביא קורבן, זהו. מה שכתוב בתורה, שלום, זהו. הקדוש ברוך הוא, יש לו את האפשרות ליצור תשובה, ליצור דבר שאין, ליצור יש מאין. ואז, כשבאים בני ישראל, אלה הטמאים לנפש, אומרים, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע לבלתי הקריב? אנחנו רוצים, רוצים לעשות משהו, רוצים לתקן, רוצים לתקן. מה, אתם רוצים לתקן? בשבילכם נעשה פסח שני. אתן לכם הזדמנות שנייה. יש לכם תשובה. הקדוש ברוך הוא יוצר את המושג הזה של תשובה, יוצר גם פסח שני. זה גם מסביר למה אין שבועות שני, למה אין סוכות שני. כי במקומות האלה לא ראינו שהיה מישהו שהיה אכפת לו, שהרגיש שאם הוא לא עשה, אז לא נורא. בסדר, עשה, עשה, לא עשה, לא עשה, כן. אדם, כן, שרחוק, לא יכול להגיע בחג השבועות לארץ ישראל. או לבית המקדש, בסדר, פטור. אותו דבר בחג השבועות, כן? ראש שנה, כל אחד עושה בבית שלו, בסדר, לא, עשית, עשית, לא, עשית, תהיה בריא, בעיה שלך. אבל בפסח שהם באו וממש ככה, היה כואב להם, רצו, רצו שיעשו בשבילם איזה משהו. מה, אתה משאיר אותנו ככה, בלי פסח, הלך עלינו? אתם רוצים? נכון, אז בתורה באמת לא כתוב פסח שני. אבל אני, שיצרתי את המושג הזה שנקרא תשובה, אני נותן לכם תשובה, יהיה לכם מועד ב', תוכל לעשות גם פסח שני. זה מנמד אותנו שכשאדם באמת מתחרט על איזה משהו, גם אם זה נראה לו, כן, לפי הספר, שהעסק סגור, שאין מישהו שיעזור לו, הלך עליו, וננעלו כביכול דלתות התשובה בפניו, אם הוא מתעקש, אם הוא מתעקש, אז הוא יכול לשבור את כל המסכים, להפיל את כל השערים, ולהגיע למקומות, כן, כמו שאומרים חז"ל, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, עד כיסא הכבוד. אפילו מנשה, כן, אפילו מנשה שהיה רשע גדול, כן, אבל ברגע שהתפלל מליבו, כן, כשהוא הרגיש כבר ככה על האש, כן, אחרי שחיפש את כל האופציות וראה שכל האופציות נעולות, ובסוף הוא נזכה בקדוש ברוך הוא, מלאכי השרת באו, רצו לנעול. אמרו, שהוא, אין כזה דבר לנעול, אתם לא נועלים, אני בראתי את התשובה. אני בראתי את התשובה, התשובה היא לא דבר שהוא מתיישב עם השכל. באדם ששבר משהו, שברת, תשלם. או תחזיר אותו בחזרה למה שהיה, ותלך לחיים טובים ושלום. אבל אם תשבור משהו ותגיד, אני מתחרט, אני מתחרט, אני מתחרט, מתחרט, אני לא אעשה את זה שוב. אבל זה שבור. מה יעשה? מה יעשה עם השבור? אדם עשה תאונה. נכנס באיזה משהו, התעקם לו הרכב, נשבר לו חלק מהרכב, או מישהו חס וחלילה הגיע לבית חולים או מת. הוא מתחרט, אלף פעם מתחרט. נו, ולבן אדם הזה הלך, מה יעזור החרטה שלך? בא הקדוש ברוך הוא ואומר, יש כזה דבר שנקרא תשובה, והתשובה היא עושה את ה... היא מחזירה את הגלגל אחורנית, כאילו לא קרה כלום. כאילו לא קרה כלום. וזה דבר גדול, זה רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. וזה מגיע עד כיסא הכבוד. זה אין מישהו, כשזה מגיע למלאכים הם אומרים לך, זה לא עובד, מה זה? שברת, תשלם, אין מה לעשות. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם תזוזו מפה, אתם אל תפרו לי, אני מתעסק איתו, הוא מדבר איתי, אל תתערבו, כן? יש אדם בא לחנות, כן? קונה איזה משהו, אומר למוכר, תעשה טובה, תעשה לי הנחה. עכשיו, אם המוכר הוא עובד אצל בעל הבית, אומר לו, תשמע, החנות לא שלי. הייתי יכול לתת לך אפילו 50% הנחה, אבל החנות לא שלי, אני לא יכול לתת לך הנחה. אבל אם הבעל הבית נמצא על הקופה והוא מכיר את אותו אדם, אז אפילו בלי שהוא יגיד לו, תעשה לי הנחה, הוא יגיד לו, טוב, אתה חבר שלי, יאללה, 10%, 20%. רגע, מה ההבדל? פשוט. בעל הבית יכול לעשות מה שהוא רוצה. העסק שלו, החנות שלו, הוא יכול להחליט למכור לאחד במחיר כזה, ולשני במחיר כזה. למה? כי אותו הוא אוהב, ואותו הוא אדם רגיל. אבל מישהו עובד אצל בעל החנות, גם אם הוא יהיה חבר הכי טוב של הקונה, הוא יכול לעשות דבר אחר, הוא יגיד לו, תשמע, אני אשלם עליך במקומך, כן?
אבל הוא לא יכול לבוא ולעשות הנחה על חשבון בעל החנות, כי העסק לא שלו. אז כשבאים, כן, אנשים וחוזרים מתשובה, כן, בא מנשה או באים אנשים אחרים, והמלאכים רוצים לחסום אותם, אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, אתם באמת, אצלכם אין את המושג של תשובה, כי אתם לא בעלי הבית. אצלכם אין את המושג של תשובה. אבל אני, כשיצרתי את התשובה, אני יכול לבוא וליצור. מה, רצתי משהו להגיד? מחילה. אני מניח שהתשובה היא ברורה. כן. אדם שנאנס ולא עשה סוכה בפסח. כן. רב מלוא בטמפו ולא יכול בשום אופן לתקן. מתי הוא יבעל של סוכה? בפסח? אין. אין. יותר מזה, המשנה אומרת במסכת סוכה, כן? שכתוב שם 14 סעודות חייב אדם לאכול ביום טוב בחג, ככה רבי אליעזר אומר. אנחנו אומרים, אין לדבר קצבה, רק ביום טוב הראשון של חג. יש לו את הלילה הראשון שצריך לאכול לחם. כן? יש שתי לילות בשנה שחייבים לאכול סעודה מוציא. לילה הראשון של פסח ולילה הראשון של סוכות. לילה הראשון של פסח, שלום עליכם, צריכים לאכול כזית מצה. ובלילה הראשון של סוכות צריכים לאכול כזית של לחם בסוכה. לכן בשתי הלילות האלה, אם לא אמר יעלה ויבוא בברכת המזון, למרות שבכל השנה, כן, אם אדם לא מזכיר יעלה ויבוא בברכת המזון, לא חוזר, רק בתפילה. אבל בליל פסח, בליל סוכות, אז צריך לחזור. למה? כי הוא חייב לאכול לחם, זה לא אם הוא רוצה, אם לא רוצה. אבל כזו עבר, אבל אומר, ואחר כך אומרת שם המשנה, שאמר, מי שלא אכל לילה יום טוב הראשון, אומר רבי אליעזר, ישלים בלילה יום טוב האחרון, ואחרים אומרים, אין הדבר תשלומין. על זה נאמר, מעובד לא יוכל לתקום חסרון לא יוכל ממנו. זאת אומרת, אדם שיש לו מצווה לעשות, והיא נמצאת בזמן, כן, אדם צריך לשמוע תקיעות של ראש שנה, בראש שנה. טוב, הוא עכשיו לא היה בראש שנה יכול לשמוע, ירצה לשמוע בצום גדליה. תביא תוקע, תביא מישהו שינגן לך באורגן, תביא מישהו בחצוצרה, הכל אותו דבר. יעשה משלוח מנות אחרי פורים. אין. פה הפסח זה היה הדבר היחידי שהקדוש ברוך הוא נתן מועד ב', למה? כי הם רצו את זה מכל הלב. אז מה אנחנו רואים? הקדוש ברוך הוא, כן, הוא יצר את התשובה, שהתשובה יכולה להפוך את הגלגל ולהחזיר את הדבר בקדמותו כאילו לא קרה פה כלום. ולכן דווקא העניין הזה של פסח שני, כן, זה הדבר היחידי שאנחנו רואים מכל ההגים שיש לו עוד אפשרות. אין סוכות אחר, אין שבועות אחר, כי זה הם רצו, הם רצו, הם ביקשו מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר, אני אעשה לכם, אתם רוצים תשובה, אתן לכם תשובה, אתן לכם מועד ב'. לכן זכו ונהיה להם פסח שני. ויהי רצון שנזכה בקרוב לחגוג את כל החגים בבית המקדש וביד משיח צדקנו, נזכה לגאולה השלמה, לכל הישועות, אמן כן יהי רצון. שבת שלום לכולם, בשורות טובות, ברוכים תהיו. חמוד הרב.